מה הולך? טוב, אז שמעתי שיש המון המון כיתות שמשוגעות על הפלמ"ח, ושעכשיו כולם לומדים דרך הזום, עושים שיעורים דרך הזום. אז חשבתי שזה רעיון ממש טוב, פשוט להתפרץ להם באמצע השיעור בזום, ולעשות להם קצת בלאגן, ולראות מה קורה עם זה. אז יאללה, בוא נעשה את זה. תלמיד או תלמידה שממש בלהט יקריא עכשיו את שבועת הפלמ"ח. אמר, סליחה, אתם מדברים פה על הפלמ"ח ולא מזמינים את אמיל? בית ספר יפה נוף, מה קורה? מה נשמע? מה, בית ספר שנקר, אני רוצה לשמוע אתכם, תרימו. בית ספר חיטה, זיכרון יעקב. היי, אני גם רואה הפלמ"ח, על מה מדברים? דותן, הכל בסדר, אתה יכול לנשום, אחי, הכל טוב. כולם פה רואים, מי רואה? מי רואה? שירים את היד. וואו, הרבה הרמות ידיים. יש לי שאלה, אבל תזמור, אוקיי? יאללה. בואי תהיה בן ים עד שלוש, יאללה. אחותי, הקטנה, חולה עליך בסדרה. חולה עליך. איך כאילו מצאת אותנו? שמעתי מרב המורה, דיברה על הפלמ"ח, אמרתי אני חייב להצטרף, מה זאת אומרת? כן? מה זה, את בחוף הים? מה זה? גם אני בא לי. יאנוש מת. אני יכול לך שאני אעשה לך ספוילר. כולם מעניינים, תעניינו, כל מי שרוצה שהמורה ענבר תהיה בעונה השנייה של הפלמ"ח, כן, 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 כן. שוב, מה אתה רוצה שאני אעשה? שתחתום על דף ותרשום מוקדש לאופק הגבר. יאללה, סגור. הנה, מראה לך. מוקדש לאופק הגבר. איזה גביר חיים. בוא נעשה תמונה למזכרת. 3, 2, 1. יס, איזה חמודים אתם. טוב חבר'ה, היה לי כיף בטירוף. אני רוצה לאחל לכם חג עצמאות שמח, ושהקורונה תעבור, וזהו, יאללה, אוהב אתכם. ביי. איך מחבים את זה?